אני רוצה להודות ליש גבול ולוועדת השופטים על הענקת אות ישעיהו ליבוביץ'. אות זהו תעודת הוקרה לכל פעילי ופעילות תנועת סולידריות. אני מודה לכם מאוד על הפרס שאתם נותנים לי, ובפני שנותנים אותו בשם אדם שלמדתי ממנו הרבה. ערכו של פרס נמדד על פי רשימת אנשים שקיבלו אותו. וההצטרפות של שולמית אלוני ושרה בנינגה לרשימת האנשים בינתיים קצרה שקיבלה את הפרס הזה, מוסיפה לפרס הזה פרסטיג'ה לא רגילה. כידוע לכולנו, הדת היהודית מאפשרת ליהודי המאמין אופציות מוסריות שונות בתכלית. ומהבזר הפנימי העשיר ורב הערך של היהדות, כל יהודי יכול למלא את הסל שלו בנכסים שונים בתכלית. הבחירה של ליבוביץ' לקחת מהעולם היהודי הדתי דווקא מגוון עמדות זה, שמתיישב היטב דווקא עם הפרוגרמה היסודית של ההומניזם הקלאסי, היא זו, לפי הבנתי, שהעמידה אותו באופן טבעי, ולאורך שנים ארוכות בחזית אחת, דווקא עם הומניסטים חילוניים עקביים, שהם כמובן היוו, מהווים את הרוב המכריע, בקרב פעילי מחנה השלום הרדיקלי, ובתוכם בקרב פעילי יש גבול. אני חושב שאחד התכונות שלו, שהוא חלק מגדולתו, זה יכולתו לעמוד מה שהוא קרא כנגד המלעיגים. הכוונה כנגד רוחות הקונסנזוס והמקובלה בחברה שלך, ולעמוד נגד זה איתן, ועושה את זה בצורה שיש מועטים כמוה. אני רק אסיים את דבריי, בתקווה שאנחנו נצליח לקבל ממורשתו את אותם התעצומות הנפש, הנחוצות למאבק הזה. הימים שבהם נוצרה קבוצת יש גבול, צריך להזכיר, הם ימים מאוד מאוד דרמטיים, פחות או יותר בזמן מלחמת לבנון הראשונה. אני אפילו לא יודע אם באותם ימים שאולי אלוני חשבה שהיא חלק מתנועת הסרבנות, אבל כמובן זה לא היה בכלל עולה לדעת שהיא לא תהיה איתנו, ואם שולמית אלוני רוצה או לא, אנחנו צירפנו אותך ליש גבול כבר בתחילת הדרך, כחברה של כבוד שיש ממנה מה ללמוד. הוא טען טענות של כל לוחם לחירות, לשוויון, היה מעלה לציבור. הדרך שבה ליבוביץ', פרופסור ליבוביץ', הביא את נימוקיו בלחץ, בהתרגשות, אבל בחוכמה כל כך גדולה, שאני החלטתי שאני מקשיבה ולומדת. אז אני מודה לכם מאוד על הפרס שאתם נותנים לי, מפני שנותנים אותו בשם אדם שלמדתי ממנו הרבה, ושמעתי ממנו הרבה, ושלא מצאתי בו פגם. כשהוא כעס מאוד, זה היה תענוג לשמוע, מפני שזה עבד. אני אומרת לבנו, זה עבד על המוח שלנו. אז אם אני לא אידיוטית גמורה, אז גם בזכותו של פרופסור ליבוביץ'. תודה רבה. להיות מואשם, או במקרה הזה להיות מואשמת בכתב אישום בנושאים האלה, זה מדד למשהו, הרי ששרה היא צדיקה פעמיים. כנגד שרה הוגשו לא רק כתב אישום אחד, אלא שני כתבי אישום, וזה רק מוכיח ששרה, גם אם מנסים להשתיק את קולה, ממשיכה לבוא להפגנות, כחלק מהתנועה החדשה של השמאל החדש הזה, שמאל שהוא איננו שמאל פטרוני, אלא שמשתף פעולה ממש באופן אקטיבי עם הפלסטינים, עם תושבי השכונה, באופן קבוע. שמאל אשר בעצם מוכן לשלם את מחיר אישי על הפעילות שמבצעים. שמאל שהוא שמאל של אקטיביסטים בשטח, בלי משרדים ובלי מנגנון. שמאל שכולנו צריכים להתגאות בו, ולכן אני מאוד מתגאה בשרה ובפעילים האחרים שבאופן קבוע ומתמיד מרימים את קולם כנגד האיוולת ונגד הכיבוש. עוד זהו תעודת הוקרה לכל פעילי ופעילות תנועת סולידריות, אשר נתנו וממשיכים לתת ימים כלילות למאבק הבלתי נגמר בעוול, בדיכוי ובחוסר הצדק, שבו אנו נאבקים בשייח' ג'ראח, בסילואן, בעיסאוויה, בלוד, בדהמש ובטייבה. מקומם של כל אחד ואחת מהם כאן על הבמה הזו,
ואני עומדת כאן כאחת מחברות סולידריות. העובדה שמדינת ישראל נהייתה מקום בו מתנחלים קיצוניים מכתיבים את סדר היום ומקבלים לידיהם תקציבי עתק מהאוצר הלאומי היא סכנה שיש להיאבק נגדה, וצריכה להדאיג כל אזרח שפוי בישראל. הדאגה הזו חייבת להתבטא במעשה מחאה ובמאבק עיקש, היות והשתיקה כמוה כשיתוף פעולה. השר לביטחון פנים, אהרונוביץ', אמר כבר בתחילת המאבק שלנו, בנאום מעל בימת הכנסת, שצריך לדכא את מה שהוא כינה ההתפרעויות בשייח' ג'ראח. כאשר הבעת עמדה ויצירת דיאלוג מתומצתת בתור התפרעות ופשע, קל להבין שיש לנו בעיה. אך זהו כבוד שלא לומר חובה להצטרף למעגל פשיעה מן הסוג הזה, היות והפושעים הפוליטיים הם אלו שאינם מוכנים לשתוק לנוכח העוולות. ליברמן קינה לפני שבועיים את ארגוני זכויות האדם וארגוני השמאל סייעני טרור. אם להצביע על עוול ולהיאבק נגדו נחשב טרור, אז אני סייענית טרור. אם לפעול בסולידריות עם העם השכן או עם אזרחים ערבים נחשב טרור, אז אני סייענית טרור. במקום שבו מגדירים שאיפה לצדק ושוויון טרור, שם התבצעו מעשים חשוכים באמת, ונגד זה חובה עלינו להילחם, וכך נעשה. תודה. יש עוד אנשים שמפעילים בחברה הישראלית את המצפון ואת התבונה, וזה הערך הגדול שהם עושים. עכשיו, אם מדינת ישראל תצליח להסיר את החטוטרת של הכיבוש לפני שתבוא מכת בכורות, אז זה יהיה בזכות שולמית אלוני, שרה בנינגה ואותם צדיקים שחלקם מניתי, ואם לא, אז לא.